שלום לכם, אני שי פרנקל והיום אני אלמד אתכם איך להכין כזה מין זיפ מאונט שזה באזיקון בעזרת הדביק הזה, התושבת הדביקה אתם יכולים להכין זיפ מאונט ואז בעזרת האזיקון אתם פשוט מצמידים את זה לכל מה שאתם רוצים. עכשיו מה למה אתם בעצם צריכים את זה, זה אם אתם רוצים להגיד להצמיד את זה על עמוד או על דברים כאלה שאפשר ככה לחסות, אז אתם לא מבזבזים כל פעם קליפ כזה, אתם לא מבזבזים כל פעם את הדבק, את התושבת הזאת, שהדברים האלה מאוד מאוד יקרים, והזיקונים אתם משיגים בכמה שקלים, זה 100 זיקונים, אני לא יודע בדיוק את המחיר, אבל הזיקונים זה דבר מאוד מאוד זול, אתם גוזרים אחרי זה ומשתמשים בזיקון חדש, זה לא ביג דיל. אפשר לעשות את זה, מה שאני עושה, אני שם את זה בצורה הזאת, ואפשר גם מהצד השני, זאת אומרת בצורה הזאת. אני עשיתי את זה על התושבת המעוקלת, אבל אפשר באותה מידה להכין את זה גם על התושבת הישרה. זה פשוט, את התושבת הישרה אני רוצה להשתמש בה למשהו אחר, אז השתמשתי במעוקלת. עכשיו, אם אתם שמים לב פה, יש לי כזה מין לבן, זה כי אני השתמשתי בקרטון, בכרטיס ביקור מעץ, והעץ נקרא, אל תשתמשו בדברים מעץ, אל תשתמשו באיזה כרטיס ביקור או משהו מעץ. וגם ניסיתי לעשות את זה עם מגנט, והציור והמגנט התפרקו, הם נחלקו לשתיים, אז זה גם לא טוב. תשתמשו אך ורק בפלסטיק. התושבת הזאת ספציפית לא כזאת טובה, כי שמתי על זה את העץ וזה נקרא, ואז שמתי על זה את המגנט וזה נקרא, ורק אז שמתי פלסטיק. אז נשאר פה חתיכות עץ שהן חוסמות את הדבק, וזה פחות טוב, אבל עדיין זה יחסית חזק. אבל בעיקרון אם אתם מתחילים מההתחלה, אתם שמים פלסטיק, אז אין שום בעיה ואתם תעשו את זה בקלות. אני השתמשתי בכזה מין אחסון לדיסק, פשוט גזרתי את זה בצורה הזאת, אתם תכף תראו איך עושים את זה, אבל השתמשתי בפלסטיק של הזה של דיסק, גם כרטיס ביקור מפלסטיק, גם איזה קלף מפלסטיק, זה יעבוד, אבל חשוב שיהיה מפלסטיק. טוב, אז בואו נתחיל. טוב, אז כדי להתחיל, תבדקו שיש לכם את הדברים הבאים. אחד, הזיקון כמה שיותר רחב. הרוחב שלו יהיה הרוחב המקסימלי לזיקונים שתוכלו להכניס. שתיים, איזה חתיכת פלסטיק. אני מזכיר, רק פלסטיק, לא מגנט ולא עץ. שלוש, טוש לסימון. ארבע, מספריים שמסוגלות לחתוך את הפלסטיק. חמש, סכין יפני או כל סכין אבל שתהיה חדה. ותושבת הדבק של הגופו. זה יכול להיות התושבת השטוחה או המעוקלת יותר, תלוי במה אתם רוצים להרוס. התהליך מאוד פשוט, תסמנו את הצורה של התושבת על הפלסטיק, תגזרו לפי הסימון, עכשיו על המדבקה של התושבת תסמנו את האזיקון לאורך ולרוחב, תגזרו לפי הסימון, תוציאו את הניילון האדום בשביל לחשוף את הדבק. תצמידו חזק את הפלסטיק שישב במדויק וטוב, ואז תנו לזה 24 שעות שהדבק יתפוס. אתם יכולים גם לגזור טיפה את שאריות הפלסטיק מסביב אם יש. טוב, אז זה היה הסרטון. אם אהבתם אותו תעשו לייק למטה ואל תשכחו להירשם לערוץ בלחיצה למטה. כל שאלה או איזה סרטון אתם רוצים שאני אעלה בהמשך, פשוט תגיבו למטה, ואם עוד לא עשיתם את זה, תוסיפו אותי בגוגל פלוס, בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם. טוב, נתראה בסרטון הבא.